באמת מאוד מצוי בעניין, בהחלט זה פתיר. אני חייב לומר, המפתח הוא לא קשור לליברמן ולא החרדים, אלא נתניהו עצמו. בהחלט יש נוסחה שתעבוד, כל אחד יבלע קצת פרדים, אבל לא משהו גדול מדי, ואפשר להתקדם. אם נתניהו יחליט שהוא רוצה בחירות, יהיו בחירות. אם הוא ירצה המשך יציבות ממשלה, תהיה ממשלה. טוב, יש פה בשולחן להבנתי שני אנשים שיודעים איך עובדות קואליציה ואיך עובדים משברים קואליציוניים. ענבל, את כמובן הכי מביניהם. תשמעי, זה עכשיו הדיון, הוא מתחיל לא אם יעבירו את החוק או לא יעבירו את החוק, אלא האם המשבר בקואליציה הוא אמיתי או שכולם עושים פוזה. ואם יהיו בחירות או לא בחירות. עמדתך, פרשנותך. תראי, קודם כל ליצמן לימד אותנו שהוא לא באמת עושה פוזות. נכון שהוא בסוף כן התפטר, אולי כי הוא ידע שתהיה לו תמיד הדרך לחזור חזרה כסגן שר, אבל אני לא חושבת שזה פייק משבר. כן יש כאן עניין שהחרדים עומדים עליו בהוראת הרבנים. אם זה כזה היסטרי, אני לא חושבת. ומה שמעיד על זה שזה לא כזה היסטרי, זה שראש הממשלה עוד לפני המשבר, כשצצו דיבורים על בחירות, אמר, אני לא מעוניין בבחירות. התחיל המשבר והוא אמר, אמנם הוא לא הקדיש לזה מסיבת עיתונים, אמר, אני לא מעוניין בבחירות. אבל יש מחיר אם הוא לא רוצה וכולם, בחירות. או השאלה אם מוכן לשלם את המחיר כדי שלא יהיו בחירות. להזכיר איך, הוא עדיין שם. כל השבוע הנערים כאן השתוללו ונסעו ונתנו והתפשרו, בעיקר טיפסו על עצים. לא חושבת שיש כאן מישהו שבאמת חושב שנתניהו רוצה בחירות. הוא אמר שהוא לא רוצה, אני מאמינה לו. איתמר, גם אתה מומחה לפוליטיקה, הסתובבת המסדרונות האלה. נכון, הסתובבתי מאוד קרוב לבנט, ואני חושב אני מאמין לבנט שהוא באמת לא יודע. כמו שאני חושב שאף אחד לא יודע דבר חוץ מהעמדה שלו, נגיד החרדים, אין להם באמת אינטרס לבחירות, כי הם מסתכנים בלשבת באופוזיציה, דבר שסביר מאוד שיקרה. בנט נמצא כאן בעמדה אפילו יותר בעייתית. בחירות עכשיו לבנט יכולות להסתיים ב-15, 16, 17 מנדטים, מצד שני, יכולות להסתיים ב-4 מנדטים, כן. שנתניהו פשוט ימחק אותו, והוא לא יוכל יותר לחזור לפוליטיקה. ולכן אני חושב שבסוף כל הוקטורים, רציתי להשתמש במילה וקטורים. כל הוקטורים שמובילים לזה שכולם כל כך לא רוצים גם זה, שלא יהיה בחירות. אז איתמר, אין מישהו שבחירות עוד לא עכשיו? יש. אני רוצה לדבר על בנט ומשרד הביטחון. שמעתי אותו שהוא אומר שהוא רוצה את משרד הביטחון. משרד הביטחון קבר את ליברמן, כי משרד הביטחון זה לא לאנשים שרק מדברים, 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 מדברים ולא עושים כלום. אני מעריך שאם בנט ייקח את משרד הביטחון בפעם הבאה, לא יודע שמישהו ייתן לו, אבל זה יהיה קבורתו של הבית היהודי. בנט חזק בדיבורים, בנט יודע לדבר מצוין, מעשים, שיסיר לאיילת שקד, היא יותר טובה ממנו. אבל בוא תראיין את זה. אתה בא לך על בחירות הזו, או מה אנחנו נעמיד פנים שאנחנו יש לנו פשוט? אני דווקא אוהב בחירות, אבל אני רוצה להגיד לך משהו על בנימין נתניהו שפליישמן אמר שהוא רוצה בחירות. אני אומר משהו צעד נכון, כן, מרוויח בבחירות. זה צעד נכון, במקרה, וכל מה שיודלף מעכשיו עד הבחירות, זה כל הבובה מייסס, השטויות עם התקשורת שזה, תאמיני לי, איך אתם לא מדברים על סבן ושולח ביחד עם, יחד עם זאת, כן, אתה בעצם היחיד שמדבר נכון, ואלה, זה אותו דבר, זה אותו דבר. אבל, אם יוציאו איזה אקדח מהשן, זה עלול להסתיים בפיאסקו מבחינתו. אבל, מה אתה...